את ענייני ההלכות, מה שיש. קודם כל, הסעודה של פורים. צריך לדעת שצריך לעשות את הסעודה מוקדם כמה שיותר. יש לנו הרשש, כותב פה דברים באסתר, בלי להסביר. הוא אומר שיש כמה טעמים לדבר ולא אפרש, שחייב להיות הסעודה לפני חצות היום. וכמה שיותר מוקדם יותר טוב. יש לנו בספר תורת חכם, שהוא מביא שמנוגע לכל המצוות, כשאדם עושה מצווה, כמה שיותר מוקדם, מעלתו יותר גדולה. למשל, יש לך תפילה ב-8, ויש לך תפילה ב-7, שחרית. אין עוד דומה שחרית של 7 לשחרית של 8. ככה זה גם ערבית. אתה מתפלל ערבית ב-7 או ב-8, כמה שיותר מוקדם יותר טוב. חוץ משתי מצוות, שכמה שיותר מאוחר יותר טוב. מה הם? קריאת שמע של המיטה, כמה שיותר סמוך לחצות יותר מעלה, וגם מנחה, עם דמדומי חמה. חוץ מזה, כמה שיותר מוקדם יותר טוב. לא ידרע בענייננו גם שכמה שיותר מוקדם הסעודה של פורים, ככה מעלתו יותר גדולה. בפשטות זה גם, זה לתפוס את ההערות, זאת אומרת שההערה מתגלית בקריאת המגילה, ואחר כך מיד צריך לתפוס את ההערה. וכמו שמסביר רבנו ארי, שהמתנות להגיונים זה העריקה, זה ההתחלה, והסעודה לאחר מכן. יש לנו, כמו שמוגדר במקובלים, את הזרנפים והמוחים, כן? חבד וזה. המתנות להגיונים זה הזה, והסעודה זה הגר, זה החבד, המוחים. אז אנחנו צריכים לסמוך את הדבר. זאת אומרת, מיד אחרי, עיניהם של עניים נשואות לנקרא מגילה. מיד אחרי מגילה נותנים מתנות לאביונים. ומיד אחרי זה צריך שיהיה גם סעודת פורים. שלא תפריד את הדברים. מצד אחד, האריזה לא נכנס לנו לעניין של המשלוח מנות, זה מעניין. הוא לא מוסבר מה כל כך העניין שלו. אבל העיקר זה, מה שהוא מסביר, זה המתנות לאביונים וסעודת פורים. שזה חלק אחד, זה האבק וזה הגר, ומחברים את זה מיד לקריאת המגילה. מסתבר שאסור להתחיל לאכול סעודה כל עוד שהוא לא עשה משלוח מנות. מצווה אחת. כיוון שאם אתה מתחיל את הסעודה, אז כבר אם בסעודה רגילה נאמר שאסור לעשות מצוות לפני, לאכול לפני המצוות, אז אם כן קל על אחת כמה וכמה, כי זו סעודה גדולה ויש חשש שהוא ישכח ולא יעשה את זה בסוף. וככה מסתבר שצריך לעשות קודם כל מתן משלוח מנות ורק אחר כך לעשות סעודה. כן, אלה שקמים בנץ, יש להם קצת בעיה, כאילו הוא רוצה אחרי הנץ מיד להתחיל את הסעודה, אז הוא צריך לעשות משלוח מנות, אז אולי שיביא איתו לבית הכנסת איזה משלוח מנות וייתן למישהו. ואפשר, כן. אבל ברעיון כמה שיותר מוקדם יותר טוב. עיקר העניין של הסעודה, המחלוקת אם בכלל צריך לחם. בשולחן ערוך כתוב בשר ויין, ואפילו עונן חייב בבשר ויין, זה חיוב גמור לאכול בשר ויין ביום הזה. ולחם יש מחלוקת. המהרש"ל בשיטה שאם לא אכל לחם, לא יצא ידי חובה. ולכן אם הוא לא אמר על הניסים, חוזר כמו בשבת, שאם לא אמר יצא ואכל יצאנו. הלכה אנחנו קשה לנו לפסוק ככה, ולכן הנושא של הלחם הוא נוטל בערפל. אז כמובן שצריכים איתו לידיים ולהשתדל בעניין. אבל צריך לאכול בשר ויין, שזה עיקר החיוב, וזה צריך להיות בבוקר כמה שיותר מוקדם. העולם לא נוהג ככה, כי בפרקטיקה זה מאוד קשה. בפרט אם אתה לא קם בנץ, אז היום מתחיל מאוחר. אתה חוזר מהתפילה 9:30, במקרה הטוב, ואחר כך, עד שהן נשים הולכות לשמוע מגילה וחוזרים, זה 10:30 ונהיה 11, וכבר נהיה חצות וכבר נהיה בעלי. זה עובר הזמן מהר. אז קודם כל, אם אדם קם בלט, אז עם מעלה גדולה, מתחיל את היום מוקדם. וזה דבר גדול, בפורים לקום בלט, זה מעלה גדולה. תתחיל את היום מוקדם. ואז אתה יכול לאכול, לשתות ולהשתכר, והכל בסדר. ומוקדם, מה שאתה, אחר כך המשפחה עושים סעודה אחרי צהריים עוד הפעם, אז עוד הפעם יוכל, אין בעיה לאכול פעמיים. שחצי דחובה רבה, שתי אחרי המשפחה?
מה אתה שואל? איפה האורות נמצאים? לא, לפי החיוב. החיוב זה הבוקר? בוקר, לא, אחרי מנחה, כאילו. אחרי מנחה זה האשכנזים הביאו את הקורה, אוקיי? הספרדים אינם כאן כאלה. העיקר זה, העיקר לפי חמצת. ולא רק זה, אבל זה לא רשש, רשש זה אחד היסודות הגדולים שלו. זה לא סתם איזה דבר יחיד פה, זה מבנה עיקרי שלו. הרשש אומר, שעיקר העניין של פרצוף הזמנים, שזה החגים, תופס רק עד חצות. ולכן מותר להניח תפילים בראש חודש אחרי חצות, ההערה של הקטע נגמרת, ולכן מותר לישון בראש השנה אחרי חצות, ולכן גם פה סעודת פורים צריך להיות עד חצות. זה לא שייך לעניין היומי הרגיל ששייך להגיד וזה שחרית מנחה ושחרית. כי אם זה שייך ליום הרגיל, אז צריך לאכול שתי סעודות, גם בשחרית וגם במנחה. ומה שאתה חייב רק בסעודה אחת, זה אומר שזה שייך לעניין הכללי של הזמנים, ולכן זה עניינו עד חצות. מי עוד אומר את זה שזה כמה שיותר מוקדם? זה הגאון מווילנה. גאון מווילנה, ככה מורה במעשרה, היה מן הגאון מיד אחרי שחרית, יושב לאכול את הסעודה. כן? עכשיו, העניין מה? לא שומע. שתי סעודות, כן, תעשה שלוש גם. אבל העיקר, העיקר זה הבוקר. הבוקר זה העיקר לתפוס את ההערה יחד עם המגילה. זאת אומרת, זה צריך לדעת שהאכילה בשתייה הזאת היא של מי? של פורים, מעלתו גדולה. יותר מהכל. זה החלק הכי עליון והכי אחרון. זה החלק הכי עליון המוחין שתופסים את כל המערכת, ולכן זה חשוב לעשות את זה, זה מעלתו גדולה באכילה הזאת. ויש לנו, באכילה הזאת צריך אדם עדי לא ידע. מה זה הסעודה הזאת עדי לא ידע? בפשוט התקנה של הסעודה עדי לא ידע, זה היה בגלל אסתר. כשאסתר עשתה את המשתה, לא ידעו, כמו שהגמרא אומרת, עם ישראל לא ידעו אם היא ידידה של המן והתחברה איתו, או שהיא תוממת לו פח. היא לא היה ניכר במשתה של אסתר לקראת מה היא הולכת. לכן שותים עד אל הלכת. זאת אומרת שזה העניין של הסעודה והמסיבה שלא יודעים אם כאן ארור המן או ברוך המן. למעשה, להגיע לרמה כזאת גבוהה של שיקור עד אל הידם זה בלתי אפשרי לעולם. לא ראינו מעולם שיקור אפילו כלות שיברך את המן, אין דברים כאלה. למה, מה קרה? למה שיברך אותו? אלא מה, יש בזה, כמו שאומר רבי אירי, דבר נפלא, רבי אירי הלכה מעתיק אותו. כדי שברכו לא ציבר אותנו להוללות של שטות, לשבת ולשתות, אלא להודות ולשבח להשם מתוך השתייה. וזה בפשטות העניין של ארבע כוסות. כמו שמביא אגרות משה, שזה מאוד מסתבר, שלא יוצאים ידי הרבה של ארבע כוסות, אלא רק ביין ולא במיץ ענבים. למה? כי כל העניין הוא דרך חירות. נכון שהחזוני שקל וגם הוא לא נצ'בין הקל בזה, אבל הרבי יאשי מאוד החמיר בזה גם כן, כמו אגרות משה. כל הרעיון הוא דרך חירות. מה זה דרך חירות? שאדם ישתה כוס יין ככה על בטן ריקה, אז זה משפיע עליו, נכון? בפסח לא אוכלים, מערב פסח כבר לא אוכלים, ואדם שותה ואחר כך גם לא אוכל, זה שעה, שעה וחצי שאומרים את כל ההגדה, אז זה משפיע עליו. מה זה משפיע עליו? שהוא קצת יוצא מהנימוסים הטבעיים שלו. אז שהוא קורא אחר כך את ההגדה, הוא קורא את זה יותר בחיות, וההודעה שלו להשם היא מקרב לב, הוא נכנס לעניין יותר חזק. הרוחניות שלו נכנסת יותר חזק לעניין, וזה העניין של הדרך חירות. ההודעה להשם מתוך הפנימיות יותר, מקרב איש ולב עמוק. אותו דבר גם פה בפורים. אתה שאתה שותה בסעודה, אתה משתחרר קצת מהנימוסים שלך הרגילים, ואתה מסביר, אתה מתחיל לדבר על המגילה. איזה סיפור של השגחה פרטית שקרתה שם ובמשך 9 שנים ואיזה כל שנה שאתה קורא את המגילה צריך שיהיה לך עוד איזה פעם אחר של ההבנה במערכת מה קרה פה. זה לא חוכמה להישאר בו כמו כיתת גן, להישאר על אותו רמה ולדעת את הסיפור המגילה. סיפור המגילה יש בו רובדים עמוקים מתחת העומק למעל העומק, וכל שנה צריך שיהיה לך הבנה אחרת ויש לך מה לקרוא לאנשים. ואז כשאדם שטוי והוא מספר את הסיפור של המגילה, בקלות הוא אומר את העניין של ברוך המן,
כי בלי חבלה אומר שהיה המן על הסוס, במקום להגיד שמרדכי על הסוס, הוא מתבלבל בלשון שלו, זה מספיק וזה נקרא עד ולא ידע בנאום המן באור מרדכי. אבל לא כי פשוטו ממש שיברך את המן, זה לא בא לי ראה ובא לי מצא. יש פירוש אחר של רבי משה סרד, וגם השפת אמת מזכיר את זה, שעד ולא ידע פירושו ככה, שלהגיע לעד ולא ידע אתה לא תגיע אף פעם. זאת אומרת, להגיע למצב שאדם להגיע ללא ידע אי אפשר להגיע. אז החיוב שלך לשתות הוא בלי סוף. כי אם אדם אומר, אני שתיתי כבר בבוקר, וזהו, יצאתי דחובה. הוא אומר לך, מה, הגעת ליד ללא ידע? לא הגעת. היות שלא הגעת, יש לך חיוב לחזור ולשתות עד השקיעה. לכך היה נוהג הגאון מווילנה, שעשה את הסעודה עד השקיעה. זה הפירוש עד ללא ידע, פירושו עד ולא עד בכלל. פירושו שלא לא, לא, לא יכול להגיע לזה, אי אפשר להגיע לזה. אז החיוב של שתייה הוא בלי גבול. יש לנו, עד לא ידע, כאן יש לנו בעיה עם זה, מי כן ראוי לשתייה. קודם כל יש ספר לקט יושע, שהוא תלמידו של תרומת הדשן, שהוא אומר שכל מה כתוב חייב איניש לבסומה בפוריה. מה זה לבסומה? ליהנות. אם אדם לא נהנה מהשתייה ולא נהנה מהשכרות, אין לו מה לשתות. הוא לא צריך לשתות. זה לא מבשם אותו, זה לא משעשע אותו, הוא לא נהנה מזה, זה סבל בשבילו, אז בשבילו צריך לשתות. זה פטור רציני מהמערכת. שאדם שסובל משתייה ולא נהנה מזה, לא צריך לשתות. משתה איזה כוס יין או משהו, אבל לא משהו מיוחד, הוא פטור. עוד יש לנו דברי יעבץ, שהיעבץ אומר שכל זה דווקא לאדם שהוא מסוגל ויש לו כוחות לדבר הזה, אבל אם אדם חלש ואין לו כוח לזה, אז גם כן פטור. ועוד יש לנו דבר שלישי, נכנסי יצא סוד. השאלה פה, מה הסודות של הבן אדם הזה יצא לו שהוא שותה? זה בעיה הנושא הזה. ולכן לא כל האנשים ראויים לשתות, כן? אז ככה שיש לנו איזה סוגי פטור בעניין הזה של השתייה. אבל יש בזה תיקון גדול ומעלה גדולה. והיום הזה זה יום גדול, כתוב בתיקון מזוהר, יום פורים ויום כיפורים, יש שתי נוסחאות. יש נוסחה שיום כיפור זה כמו יום פורים, עד כדי כך. שהמעלה של פורים הוא יותר מיום הכיפורים. ולמה? כי אנחנו רואים פה שבאמת התחפר לעם ישראל פה ביום כיפור על כריתות ומיתות בית דין. יום כיפור לא מחפר רק על לבים, אבל כריתות ומיתות בית דין, תשובה ביום הכיפורים תולים ואיסורים ממרקים. פה עם ישראל, מתי בפורים היה החטא שלהם, אם השתחוו לפסלו של נבוכדנצר, ואם נהנו מסעודתו של אותו רשע, שבפשטות זה עריות, כן? ואז הם בכל, כאן הם חזרו בתשובה והתחפר להם. ואז אם אתה אומר שהתחפר להם, יוצא שמעלת יום פורים זה יותר מיום כיפור, שיום כיפור לא מחפר על כריתות ומיתות בית דין, ופה כן התחפר להם. חיות, מה זה הרעיות? מה? לא, בסעודה של אחשוורוש, המדרש רבה אומר שכל הסעודה של אחשוורוש היה להפתיע את ישראל בעריות. סיכות? סגנון של פאו, מה? איך לקרוא לזה? וקדוש ברוך הוא שונא את זה, איך להגדיר את זה קריצות, אני שומע. טוב. אז זה ה... כן. עכשיו, עוד יש לנו על העניין של המתנות לאביונים ומשלוח... ומתנות לאביונים. מתנות למחצית השקל, כנראה היום זה 23 שקל. זה השיעור של מחצית השקל. נוהגים לתת היום בזמן הצום, נותנים את זה. 23 שקל, זה עיקר הדין מספיק, בלי מעל, כן? עוד יש לנו לעניין מחצי מתנות לאביונים. מתנות לאביונים, יש לנו שאלה כמה השיעור שלו. יש לנו ריטב"א שאומר פרוטה. הריטב"א על מסכת מגילה הוא משובש, הוא לא כתוב טוב. ככה מגיעים לנו כותב החידה בשם הגדולים. וגם במוסד הרב קוק שהוציאו את זה, הם עומדים בזה, אומרים שזה בעייתי. יש שם, זה המהדורה כמה שלו, זה לא המהדורה הבאת. אבל ככה יש ריטב"א שאומר שזה פרוטה, מדי אש בסימן ו' והלך עם זה. אבל יש לנו רמב"ם מפורש, משמע אחרת. הרמב״ם אומר שצריך לתת מתנה לאביון, או כסף, או אוכל, וכדומה.
אז הרי מהרמב״ם שאומר בגדר המתנה, נכון, יכול להיות שיותר לשון הפסוק, מתנות לעליונים, אבל פשט הלשון שאומר או כסף או אוכל, משמע שזה יהיה מתנה הגמונה. כמה זה מתנה הגמונה? אז יש באחרונים ספר זרע יעקב כותב שזה שיעור של 150 גרם לחם עם לפתן. אבל צריך שיהיה משהו מכובד. מסתבר שזה 25 שקל, זה בסדר גמור. למה? אני יכול להביא לו, למשל, בשר שוארמה. שוארמה כמה עולה? קילו 70 שקל. קילו 70 שקל. אז אני רוצה לתת לו פיתה וחצי עם שוארמה. כמה זה? 200 גרם. אני לא צריך לבשל לו, שהוא יבשל את זה, יחמם במיקרוגל, לא יודעת מה השם, אבל שהוא יבשל את זה. אני מביא לו פיתה עם שוארמה, זה לא משלח לנו, זה מותר לבנים. הוא יבשל את זה, ועוד עם פחית שתייה, אז יוצא לנו 25 שקל. כן, בקבוק שתייה גם כן, 25 שקל זה סביר. מי שרוצה לתת יותר, תבוא על הברכה. הרב אלישיב אומר שיש עניין במתנות לבנים, לחלק לא לכמה עניים, אלא לרכז את זה לעני אחד. כמובן צריך שתי עניים. אבל בכל ההלכות כל השנה יש לנו לתת למאה עניים עדיף מאשר לעני אחד, הכל לפי רוב המעשה, מה שכתוב במשנה ועדות. במתנות לאביונים זה לא ככה, צריך להשתדל לתת כמה שיותר לעני אחד שיהיה לו חשיבות בעניין הזה. אז נותנים לשתי אביונים שיהיה חשיבות כמה שיותר לשתיהם. עכשיו, לכתחילה, יש לנו עניין גדול של נתינת מתנות לאביונים, שזה יהיה לאביון לצורך פורים דווקא. למה? יש לנו ברייתא שאומרת, מעות פורים לפורים, ואי אפשר לשנותם לצדקה אחרת. אבל מה מקל בזה? מותר זה לפני פורים? כן, רגע. עד עכשיו. ככה אמרנו פורים גדים. לפני אוכל היום. כן, רגע, עד לאט. הכל טוב, שדר אותך, הכל טוב. אז זה צריך להשתדל שאני אקנה מזה, יקנה מזה מחלוקת, הרמה מקל. אומר שכל זה נאמר לגבי, אבל אם על אני מותר לקנות מה שרוצה. אבל פשט הרמב״ם לא ככה, כמו שכתב הרי בצ'ובר, יש מזה עריכות גדולה, מרן סחם. לכן ההידור הגדול פה, לדאוג שאני יאכל את זה בפורים. פעם אם נותנים כסף לעני בפורים, היה הולך קונה עם זה. היום זה לא מציאותי בכלל. אתה תיתן לו כסף בפורים, הוא יקנה עם זה מצות אחרי פורים. הוא לא יקנה עכשיו, הוא כבר קנה בשר לפורים, אם יש לו בשר ויין, זה לא מיירי, עכשיו לא הולכים לחנות לקנות. אז המעלה הגדולה ביותר זה לתת לעני כסף שהוא יקנה בזה את הסעודת פורים, או את המוצרים לפורים, כל מה שצריך לפורים, ועל ידי זה, זה ההידור הגדול. וככה כותב הפרי מגדים, שככה המנהג פשוט, שנותנים מתנות לעליונים לפני פורים. גם האפשרות להשיג עניים לפני פורים הוא הרבה יותר מציאותי. אחרי פורים קשה להשיג, בפורים קשה להשיג אותם. אבל לפני פורים, כמו עכשיו, הכולל וכדומה, יותר קל להשיג עניים. ולכן, עכשיו, אנחנו עושים פטנט להרוויח את כל הבית, את כל הרווחים. בכל זאת להרוויח את בו ביום. אז לכן אנחנו עושים בצורה כזאת שנותנים לעני כסף, אומרים לו, אתה קונה בזה מוצרים, לכבוד פורים ומה שאתה צריך, וזה כל זה שלנו, ואתה זוכה בזה רק אחרי קריאת המגילה. כן? זה הצורה והאפשרות שאנחנו עושים כדי להרוויח את המגילה שלנו. מה? קריאת המגילה שלנו נותן. קריאת המגילה, כן. כל אחד עם הקריאת, מי שייך לו, מה שצריך, כן. אז אומר, אתה זוכה בזה רק אחרי המגילה, אה? קיבלו את הסעודה שלו שהוא בישל כבר? אפילו שהוא, אם מה? הוא בישל, הוא קנה את הכל, קיבלו לו את ה-500 שקל, אני אומר לו... תמכור. תמכור לי את הסעודה שלו. אוקיי, נכון, זה גם אפשר. זה גם פה ביום? כן, לא, אבל זה לא... מי שיצא נגד מה שאמרתי זה אז נדברו, יחיד בזה, כולם יצאו נגדו. אני אגיד לך, כמו בקמחא דפסחא, איך עושים? נותנים לעני כסף מראש, נכון? לא אחרי הקידוש שאומר, כל דכפין יותר ויכול ויסח, עכשיו זה לא... ככה לא מזמינים אורחים. אדם נותן לו מראש שיהיה לו מה לקנות. אני אמיתי שאין לו מה לקנות לפורים, אתה נותן לו מראש, זה מעלה גדולה. נכון שיש אפשרות אחרת גם לזכות לו ככה, אבל זה גם טוב. אבל שתי האפשרויות, אבל אתה יכול להפסיד עניים. אתה יכול לעני לעשות לו את זה, ואם אתה כבר קיבלתי, אתה מבין? יש לך עני מהודר, ואתה אומר לו, בוא, אני רוצה לתת לך בפורים את הבעלה, אני רוצה את הסעודה שלך, מה כבר מישהו הביא לי את הסעודה. ואז אתה נשאר בעייתי, כן? זה מזכיר את הנשיאים שהביאו האחרונים את ה... וחיפשו למי לתת. אפשר חלק מהסעודה?
שניצל. כן, אבל מישהו, אפשר לקבל, בטח שאפשר חלק, אתה לא תממן לו את כל הסעודה. עכשיו, גם זה מעלה גדולה לגבי צדקה, שהוא לא ייתן יותר מדי לעני אחד. למרות שהוא זקוק לעניינים אחרים, הוא עני והוא צריך כסף דחוק, אבל אנחנו משתדלים להפנים שזה יהיה לצריך סעודת פורים דווקא. אז במילה היום הוא צריך רק 700 שקל, אני לא אתן לו 1,000, כי אני רוצה שזה יהיה רק לפורים. בסדר? אבל זה סוג גידור מסוים שזה חשיבות של גידור. או, סתם שהגמרא אומרת, אבל הם שעדים נשואות למקרא מגילה. נכון, בגמרא זה היה אחרת. זה רק לסעודה? מה כאילו רוצים כסף? זה תלוי, מחלוקת רבי אליעזר ורבי עקיבא. האם מאור פורים לפורים או לא? זה מחלוקת בלברית, זה לא... אבל שהגמרא אומרת, עיניים של עניים משהו. מה קשור? עניין אחר משהו. כל עיניים שעושים רק בשביל... אתה לא יכול... אתה רואה, אתה עובד איתי. זה מרגע רבי עקיבא ורבן גמליאל, ומי אמר עיניים של עניים מסוים איתה במילה? רבה, עיניים פורים משולש. מה הקשר? כאילו, מה אתה מכריח לי עכשיו? תבין איפה עומד. מה הקשר? אפשר כאן תנאים נחלקו, ורבה מדבר בנושא אחר, ואתה לוקח לי את זה עכשיו ופה, זה לא הולך ככה. זה לא קשור. ובזמנם היה עיניים של עניים מסוים איתה במילה, וגם יכול להיות שהם נותנים כסף לעניים במגילה ברגע, וקונים את זה בינתיים. מי היה עושה את זה דווקא ביום, למרות שהמצא היא רק ביום. מה אמרתי ביום, אבל זה... אתה מצא היא ביום, מה? גם בימינו, עניים, אתה משלם את החשמל, את הזה, הוא מחכה ביום הזה. מחסל הרבה חובות מסתם. כן. אין בעיה, אנחנו מחפשים פה הידור, אתה יודע שהרבה לא עושים את הידור הזה. בסדר. אנחנו יודעים דבר גדול להרוויח את הדבר הזה. רוב העניים זה כאילו ככה באופן כללי, יודעים אחרת. לא יודעים את ההלכה הזאת. ככה אתה תרוויח לקחת עני טוב ולהרוויח את כל השיטות, זה מעלה גדולה. זה היה סעיקי ידוע, אחד היה לו איזה עני מהודר, שהוא לא גילה אותו לאף אחד, אמרו לו, תגיד לנו, אני אתן לו גם. הוא אומר, אני רוצה שישאר לי לשנה הבאה. אפשר לעשות את העשיר בינתיים. עכשיו... יש חסה של המשנה אמרה שם מיוחד את זה, לא? הרזה, הרזה. המגן אברהם לומד מהרזה, בעל המאור, שאם נותנים, אם נדבר על הכפרים שמגינים ביום הכניסה, שלא תקנו להם רק מגילה ולא מתנות להגינות, משום שם מיוחד. מחלוקת עם הרזה בכלל לומר את זה, היא שאלה את ללמוד, המגן אברהם כך הוכח מהרזה. זה הריכות גדולה. הנה חינמת, שאני פה עושה תנאי מפורש עם העמי, שלא יוכל את זה, או שהוא, אני שולח אותו, כמו כמו צרים בשביל. ואם הוא יוכל לדעת, הוא גם מעט, אם עשיתי תנאי מפורע, אין מה לחשוב. הרזה מדבר על התקנה, שתקנו לבני הכפרים ליום הכניסה, אז לא תקנו להם את הדברים שלא יוכל אותם. זה מה שהוא אומר, בסדר? אני מסתכל אותם, אז אני אשאה טוענת, הילדים מוכרים, מה אתה? מה? אני יודע, אני טוענים פה, טוענים גם, אני יכול להם. אוקיי. אם אימנת לו את כל הסעודה, זה הבעיה. אבל בדרך כלל זה אתה נותן חלק מהסעודה, אתה נותן לו את הכל? אם אמרת לו את כל זה, הוא מסתפק. אוקיי, נכון. אבל זה סעודה, אבל לא מבין. מה? סעודה, אבל לא מבין. מה? אני לא מבין את זה. נכון, בסדר. מסודרים. עוד מה יש לנו, רק שבצון לא איתם, כן? תגיד לו את הבצון לא ביטום. כן. טוב, זהו, זה מטרת הבנים. הדיון אמיתי זה אדם שהוא חי בדוחק ולא גורר את החודש, או שהוא גורר את החודש בצמצום גדול. אבל אדם שהוא שכיר, והוא גורר את החודש יפה, אבל תן לו אפילו גרוש אחד לחסכון, זה מוגדר לכאורה כלא עני. אבל שמעתי מאיזה רבנים שאומרים לא, שאם אין לו 1,000 שקל בחודש לחסוך, זה נקרא עני. אין? למה? כי הרבה פעמים בני אדם מגיעים למצב פתאום של כסף, פתאום הוא מקבל רב, פתאום זה. אז אם אדם לא חוסך כל חודש, פחות או יותר, פתאום שהוא צריך, אז הוא נתקע באמת. אז ככה, זה פתאום שלא להגיד את זה. קצת הדברים זה מי שלא גומר את החודש, זה נקרא עני. מי שגומר את החודש, יפה, הוא לא נקרא עני. אפילו שאין לו שקל אחד חסכון. זה חידוש לומר שכשאלף שקל חסכון זה לא נקרא. משלמים את השלומים הרב היום. מה? משלמים את השלומים היום. תשלומים. לא צריך חיסכון, חיסכון. בוא נתקע. כן, זה סתם דיבורים האלה. אבא שלי גם אמר את זה, נכון. זה אמרו לי לגבות משה. אני אסביר לכם. מה שכתוב בשולחן ערוך מדובר בעצמאים.
ככה, 200 זוז היום אין. 200 זוז של היום זה שווה כמעט 200 שקל, אז זה לא משמעותי. ואפילו אם תלך כמו הרש על המשניות שאומר לכל נפש, אז טוב, זה יהיה לך 2,000 שקל. מה אתה בן רעני? אז הבית יוסף מביא את המורדכי שאומר שכדי שאדם יסתפר, שיהיה לו אפשרות, אדם עצמאי, שהוא יפתח עסק והוא יוכל להכניס הכנסה שהוא יוכל להסתכל ממנה. זה השיעור של עמי. זאת אומרת, אתה אומר עכשיו, בן אדם עצמאי רוצה לפתוח עסק ולהסתכל. כמה הוא צריך להסתכל? בין 7,000 ל-10,000 שקל לחודש, דוגמה. אז כמה זה לפתוח עסק כזה? לבין ה-300,000 ל-400,000 שקל. לפתוח עסק שיכניס את ההכנסה חודשית ולהסתכל ממנה. אם אין לך את זה, זה נקרא עמי. זה הגדר ההלכתי. היום משה אמר שכדי לחיות שנה שלמה, כמה עולה שכירות ואוכל וכאילו לחיות שנה שלמה. אז בזמנה לגבות משה אמר, $3,000, אמרו נהיה פיקוד, זה נהיה $6,000. אבל זה השיעור. השיעור הוא לפי, אם הוא עצמאי, זה מה שכתוב בשולחן ערוך. אבל אם הוא שכיר, אז הכל בסדר. הוא גומר את החודש בשכירות שלו. והכל טוב, הוא חי, הוא שם את המשכנתא, וגומר, אפילו שאין לו שכירות לשום דבר, אז הוא עוד בסדר. זה ככה גם יקרה. בעיקר הדין יין מספיק למשלח מנות, לא צריך שיהיה יבש, תייבש, אלא מספיק שיהיה גם כן יין, זה טוב. זה פשט הגמרא ששלח לו רבי יהודה לנסיעה לרב הושעיה, מה שלח לו בשר ויין. אז אם אדם תופס משלוח בידך ובקבוק יין ביד שני, זה בסדר. לא צריך להכין את החורה של הפעולת סביר שאמר שצריך גם יבש וזה פלוס, זה חומרה של האדם ונשחק, צריך שיהיה בשתי כלים, זה סתם חומרה, חומרה, יותר מדי. אז משלוח עם יין ביד השנייה זה בסדר כמור, מעודר ויותר, לא צריך יותר מדי. יש שאלה גדולה איך להבין תרית בעם, מה הלשון שלו לא כל כך מדויקת. השאלה פה איך להבין תרית בעם, בנוגע לחשיבות של משלוח מנות. כלפי מי צריך שיהיה חשיבות של משלוח מנות? כלפי הנותן או כלפי המקבל? לפי האור לחזון עובדיה, וככה מסתבר שזה כלפי הנותן. אם אתה עשיר, אתה צריך לתת לפי הבמה שלך. כמו שאדם בא לחתונה, נכון? אז הרבה שהוא בא לחתונה, כמה הוא נותן מתנה? דוגמה 150 שקל. אבל אדם רגיל להביא 150, זה לא יפה, נכון? לפי הנותן. גם פה צריך שיהיה משלוח מנות לפי ערך הנותן. וככה מפרש הריטב"א שזה מה שקרה עם רבי יהודה הנשיא עם רב הושעיה. רבי יהודה הנשיא היה נשיא חשוב, הוא שלח לו מתנות פשוטות, אמר לו רבי הושעיה, קיימת בנו מתנות לאביונים. הדר שלח לו עגל משולש וגם שלוש גברי חמרה, יין, ואז הוא אמר לו, קיימת בנו משלוח מנות. משמע שצריך שיהיה חשיבות כלפי הנותן. אור לציון אמר שזה כלפי המקבל. ולכן הוא אומר שיש מעלה לתת משלוח מנות לעני יותר מאשר. ולעשיר הוא מאוד קשה להגיע לרמה הגבוהה שלו, של משלוח מנות מכובד. נתת לאדם פשוט, הרווחת. כן? משלוח מנות, המנהג הוא שזה בגלל להרבות אהבה ואחווה שלום ורעות. זה המנהג. ולכן גם מנהג להחזיר ולמנהג לתת ממתקים. ולכן לא נותנים מיני אכילה, אבל להרוויח את שתי הדברים, שיהיה גם אוכל וגם ממתקים, זה כמו שמים שימורים, כן? אם אתה שם שימורים, קופסת שימורים טונה או תירס וגם ממתקים, הרווחת את שתי הדברים ביחד. אבל אחת השיטות זה שיהיה מלאכות וכו'. זה שיטה של תרומת הדשן שזה לא נפסק. אם אתה רוצה להרוויח את השיטה הזאת, שים לו מציאות. כן? אבל המנהג פשוט לא ככה. המנהג שעיקר הדין נפסק להערכה להרבות הרבה להערכה. ולכן, אם הבן אדם לא יודע מי נתן לו משלוח מנות, לא יוצא מדי חובה. אז אם אתה בא למשפחה לתת להם משלוח מנות, והבן אדם לא בבית, אז אתה הסתבכת, אתה סתם נותן עכשיו. כי אולי לא יראה מה נתת לו. עד שהוא יגיע, כבר המשלוח מנות ילך למישהו אחר. חמניה משלת מנה, כן. אז... מה הפתרון? הפתרון הוא שהוא יגיד לאישה שם, אה, זה בשבילכם. ואפילו שלא נותנים משלוח מנות לאישה לכתחילה, בסדר, אבל פה זה בית
בתשוקה, הוא נקנע, מה הוא יעשה? אפשרות שנייה, שהוא יצא עם המשלוח מנות, פעם הרב שיינפלד, הרסיר הגפן, הגיע לאבא שלי לתת משלוח מנות, ואבא שלי פרח, הלך ללמוד, ואני הייתי בבית, ואז הוא לא נתן לי את המשלוח מנות, הוא ישב, אמר לי חידושים, אבל המשלוח מנות, כאילו אין מה לתת, כאילו לא נמצא, אז אין מה לתת. למה? לעשות מהרב שליח. הוא צריך לראות את זה, הוא צריך לראות מה מדובר, זה עבר לאחווה, אי אפשר. שהוא יבוא, אז הוא ידעה שיבוא. אני אשמור את זה עכשיו. יש שיטה לעשות דווקא שנייה. עכשיו היום אתה יודע כמה זה משלוח המנות, זה מתערבב. כן, אבל אם... אפשר אולי לצלם את המשלוח המנות, פשוט תמונה. אם שמים את זה במקום בצד ואומרים לו שזה מפלוני, אז זה בסדר? אם שמים בצד ואומרים מפלוני זה בסדר, אבל זה מקרה נדיר שעשו את זה. כתוב על המשלוח מנות. מה כתוב? מפרקים את זה מיד, נקרא, אתה יודע איך זה עובד. לפעמים גם מחזירים את זה מיד. מחזירים לאותו דבר, משנים קצת, מחזירים. מה עשית בזה? הרעיון הוא, זה אהבות אהבה ואחווה שלנו ברעות. כן? זה עיקר הטעם. וגם צריך לדאוג שזה יהיה חשבים שהשני אוכל. אם זה יחשבים שהשני לא אוכל, זה בעייתי. שלוח מנות עם... הוא יתן את זה למישהו אחר, מה אכפת לו? כמו שיטת הרב. לא, בגלל הרב אולי, כן, אבל ככה יחרו. לתת לו ממתקים חלביים, גור בשרים, וכי אפשר לומר שהוא יוצא מדי חובה. או אדם חולה סוכר, ואתה שולח לו מיני מתיקה, אז הכי תגיד שהוא יוצא מזה ידי חובה. אז זה להראות אהבה ואחווה. זה הרעיון שעומד מאחורי זה, כן? הרמב"ם אומר כמה שיותר להרבות איזה טוב. בנוגע לילדים קטנים, אז אנחנו גם האישה מזכים אותם בשביל לעשות משלוח מנות, ומזכים אותם גם לעשות מתנות לאביונים. אבל אם אתה נותן מתנות לאביונים עבור הבן שלך, והוא לא יודע מזה, לא עשית כלום. כל הרעיון שהוא ידע, זה הרעיון של חינוך. הקדושת לוי אומר שאבא שלו, שהוא ילד קטן, היה שולח אותו לעניים, לתת מתנות לאביונים. הוא היה מרוויח בזה גם מצד כיבוד הורים וגם מחנך אותו שצריך לתת צדקה.